שלום וברוכים הבאים למערכת הייעוץ בווידאו של ג'ימל. בסרטון קצר זה נערוך היכרות עם המערכת והכלים השונים שבה. אל המסך שלפניכם תגיעו לאחר שתלחצו על הלינק שישלח אליכם למייל ברגע שתיקבע שיחת ייעוץ. כתבו את שמכם כאן ואת כתובת המייל שלכם כאן. לכתובת מייל זו יישלחו בתום הייעוץ כל התכתובות, ההערות והמסמכים שהועלו במהלכו. לחצו כאן וסמנו שברצונכם לבצע שיחת וידאו. לצורך ההדגמה נסמן שיחת קול בלבד. אז הנה, זהו חדר הייעוץ הווירטואלי. בחלון הזה תוכלו לראות את האדם שאיתו אתם משוחחים, ובחלון הזה תראו את עצמכם. זהו מסך שיתוף המסמכים. ניתן להעלות מסמכים במהלך הפגישה או עד 15 דקות לפני תחילתה, באופן מאובטח על ידי לחיצה כאן, בחירה בקובץ שאתם תרצו להעלות, בחלק הזה תוכלו לראות את כל המסמכים שהועלו על ידי המשתתפים בשיחה. כדי להוריד את המסמך למחשב שלכם, יש ללחוץ כאן. זהו מסך לוח מחיק. המסך הזה כולל אפשרויות שונות לכתיבה ולשרטוט. זהו הצ'אט. כדאי להשתמש בו לצורך העברת מידע טקסטואלי כמו כתובות אינטרנט, מיילים או אפילו איוט של שמות תרופות וטיפולים בהתאם לצורך. מסך הערות משותפות גם הוא מסך שניתן לצפייה על ידי כל המשתתפים בשיחה. מומלץ להשתמש בו כדי לכתוב את סיכום הפגישה. התוכן שיכתב פה יישלח לכל המשתתפים בסיום השיחה. מסך ההערות האישיות ניתן לצפייה על ידכם בלבד ויישלח רק אליכם. מתחת לחלונות הוידאו מוצג הזמן שנותר עד לסיום הפגישה. במידת הצורך ניתן להאריך את השיחה על ידי לחיצה כאן, בחירה במספר הדקות בהן תרצו להאריך את השיחה ולחיצה כאן. בכל מקרה, 5 דקות לפני תום הייעוץ תופיע בראש המסך הודעה על כך. דבר אחרון, במידה שתהיו מעוניינים לצרף אדם נוסף לשיחה, בן משפחה או רופא נוסף, יש לשלוח למייל שלו את הלינק הזה. בלחיצה על הלינק הוא יצטרף לשיחה ותוכלו לראות אותו באחד מהחלונות הללו. כדי לסיים את השיחה יש ללחוץ כאן ואז כאן. זהו, לכל שאלה נוספת אנחנו זמינים במייל. בהצלחה!